שמענו פה באמת שתי גישות שבהתחלה הוגדרו כמנוגדות וככה היה נראה לפעמים הם דווקא נפגשו זו בזו ואנחנו עד עכשיו הדרך שלך להתמודד עם שני הכיוונים גם יחד <laughs> מה שלא עשיתי קודם אני רוצה לעשות עכשיו וזה להודות לך ולהודות לבנ... למוסד בן ליר על האדיבות ועל הפתיחות לספר הזה ולנושא הזה וגם לכם שבאתם במיוחד לערב הזה ולכל, ולכל המשתתפים ולכל אלה שהכינו את התוכנית וגם ליגאל כמובן ש... שאחראי על הרבה מאוד מהמפעל הזה אני אנסה להשיב לשניכם, אבל קשה באמת כי הדברים כל כך שונים והכיוונים כל כך שונים. <אח> אני באמת יהודי מהתפוצות <coughs> אני לא מתבייש בכך אני לא אני לא מתנצל על כך <אח> וזאת אומרת השאלה הגדולה הזאת מה יש ליהדות לומר לעולם היא שאלה שלי אנחנו חיים כפי שאני כותב בספר אנחנו בתפוצות חיים בתקופה שלאחר 1780 זאת אומרת תחילת ההשכלה נפילת חומות הגטו אנחנו חיים בתוך העולם הגדול בתוך העולם הלא יהודי אנחנו uh, יהדות ארה״ב uh, במקרה אולי לא במקרה חיים במה שמקביל היום לכרך הגדולה של רומי של התלמוד ב, ב in the belly of the beast כמו שאומרים כן אנחנו חיים אנחנו חיים במקום שהרבה מן ההחלטות וההחלטות הגדולות בעולם uh, uh, יעשו ואנחנו מרגישים אחריות, גם להשתתף כאזרחים אבל גם להשפיע מתוך אוצר הערכים שלנו על מהלך, ה על מהלך החברה הכללית אם אנחנו מתייחסים לשאלות של, של גזענות ושל שוויון ושל, ושל דמוקרטיה בארצות הברית, כיהודים ואנחנו עושים זאת אנחנו רוצים לא רק להיות ליברלים נהורים שפה ושם מוסיפים איזה זמר יהודי או איזה, או איזה, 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 איזה צצקי יהודי לתוך השיחה אני, אנחנו, זאת אומרת, מתייחסים ברצינות רוצים להעמיד את הדברים על פי הערכים שלנו, על פי מה שאנחנו מוצאים כטוב שבמסורת שלנו אנחנו לא מוכנים, אני לא מוכן להיות כופר בתביעה הזאת להיות ממלכת כהנים אם אנחנו כן כופרים בעניין הזה אני חושב שאנחנו נשארים באמת עם ככל העמים שאין לנו מה לעשות אלא, אלא, אלא ליצור, ליצור חברה, חברה משגשגת וגוברת על אויביה וגאה בעצמה ו, ו, ואין לה, אין לה, אין לה תפקיד מעל ומעבר אולי שני העמים האלה הייתי אומר העם, העם היהודי והעם האמריקאי יש להם, יש להם יומרות להיות משהו מעל ומעבר. העם האמריקאי רואה את עצמו כציון רואה את כציון החדש כמובן mm -hmm. כבר, כבר בתחילת uh, uh, התיישבות אנגליה החדשה בניו-איגלנד כן, דיברו הרבה בשפה הדתית בשפה, בשפה מקראית על התפקיד של אמריקה וזה איכשהו, איכשהו נזרע לתוך התודעה האמריקאית הייתי אומר ו אנחנו רואים את אמריקה בשנים האחרונות בוגדת בחלום הזה, בוגדת בערכים האלה עם מדים גדולים מאוד וזה דבר ש שמפריע לנו במידה עמוקה מאוד. אני ממשיך להאמין כיהודי, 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 לא כיהודי, מהתפוצות עכשיו כיהודי שיש יעד תפקיד לעם היהודי לעם הזה שהוא מעבר לזכות הקיום שלנו אני מאוד לא רואה זאת כעליונות ואני מבין איך שאתה תופס את זה ככה אני לא אומר חלילה שרק לנו יש את הערכים האלה רק לנו יש מה לתת לעולם רק, רק, רק. רק אנחנו עומדים מעל ומעבר ועושים uh, את הצדק למען הנצחקים האומללים האלה שעומדים תחתנו אני uh, רחוק רחוק מזה אבל אני חושב שגם לנו גם לנו יש חיוב לעשות את הטוב ויש לנו את החיוב לעשות את הטוב ולפעול למען הצדק על פי הערכים שלנו אני מאוד uh, שמח להשתתף יחד עם נוצרים ויחד עם מוסלמים ויחד עם בודיסטים שעושים את הטוב בעולם על פי הערכים של מסורתיהם ואני מוכן ללמוד מהם, מוכן, מוכן ללמד, מוכן תמיד uh, uh, um, לשתף פעולה. בדרך כלל אני מוטה בהיסטוריה כשהדתות פועלות באופן בלעדי ובעיקר באופן התחרותי הן אחראיות להרבה מאוד רע ורשע ושפירות דמים בעולם Uh, כשהדתות פועלות יד ביד ביחד, בדרך כלל זה למען הערכים טובים, למען הטוב בעולם. אז uh, יש לנו הרבה מאוד ניסיון בדבר הזה בארצות הברית, לפעול יחד עם טובי הנוצרים וטובי וטובי עמים ודתות, כיתות אחרות. Uh, אבל אנחנו, אני רוצה שנעשה את זה על פי קריאה רצינית בעל האחים הטובים שבמצורה שלנו, בערכים הטובים. זאת אומרת כן, אני בוחר. אני בוחר ללא, ללא ללא, ללא התנצלות. אני בוחר בין האחים האלה. אני חושב שאנחנו נתונים במאבק גדול מאוד בין יהדות של כל אדם נברא בצלם אלוהים ובין היהדות של הכהניסטים למיניהם, גזענים למיניהם, שרוצים לראות את היהדות כמין עליונות, כמין... כמין Uh, נתינה מן השמיים לעם, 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 לעם סיגולה, זאת אומרת שעם, שרק הוא מסוגל לקבל את הטוב האלוהי הזה ואני רחוק רחוק מגישה כזאת, כידוע לך ודאי. אבל כן, לייבוביץ' אני כמובן התנגדתי, הת, התנגדתי בחריצות לתיאולוגיה שלו, נמשכתי יותר לצד הפוליטי שלו הוא, הוא היה אפילו בשבילי קצת, קצת קיצוני בכמה מדבריו אבל נמשכתי לצד, לצד הפוליטי הרוחנית ותיאולוגית אנחנו מזרח ומערב למה כתבתי את הפרק הזה עשר פעמים? כי ניסיתי למתן אותו נסיתי, נסיתי וכולם אמרו לי גם יגאל וגם גם, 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 גם דוב אלבום המו"ל וגם אחרים שקראו את זה נתתי את זה לחמה, לחמה וחברים וח, ישראלים לקרוא לא, אתה לא יכול להגיד את זה, הם לא יהיו מוכנים לשמוע את זה ממך, אתה צריך למתן את זה, אתה צריך להצליח שאתה ציוני, אתה צריך לומר כמה פעמים אתה מבקר בארץ, אחרת, אחרת יזרקו את הספר, אחרת לא ישימו לב, אחרת, אחרת ימימו, או, הוא סתם אנטי ציוני ואי ו... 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 אפשר. אז הגרסה היא אמיתית, אבל השפה היא די מתונה, אולי. לטעמך יותר מדי מתונה, אולי לפעמים לטעמי קצת מתונה. אני יהודי כזה שבשנת שבעים ואחת לקחו אותי לסיור בחברון ומאז לא עברתי את הקו הירוק. אני, אני מבקר פה כל שנה, כל שנה, לפעמים פעמיים בשנה, עוד לא הייתי באפרת, עוד לא הייתי בשום מקום מעבר לקו הירוק, לא יכולתי לצערי קצת, לכן ויתרתי על ההזמנה, האדיבה שלכם לבוא לתקוע לשבת. לא הייתי מוכן, לא הייתי מוכן. עכשיו, עכשיו, הדובר במושב הראשון, אלחנן היקר, הזמין אותי ללמד בישיבה שלו באבחת ונאלך. בשביל לדבר עם בחורי ישיבה אני חושב שכדאי ללכת. אבל לא קל לי אני גם סבור, כפי שאמרתי לישייה קודם, שבחודש זה נסתם הגולל על החזון של שתי מדינות. כי אם השגריר הזה ידחף בדי... בדיוק בכיוון השני, אני חושב שהתקווה האחרונה של לחץ אמריקאי עבור פתרון של שתי מדינות, בלי זה אני לא חושב שיכול להיות. ולכן אנחנו אם, אם זה יקרה לצערי הרב מאוד אני חושב שנצטרך להיכנס לשיחה אחרת האנשים שנכנסו כבר לתוך השיחה הזאת עמוק מעוק, עמוק עמוק, הם uh, uh, חבר'ה שסביב מנחם פרומן ואני יודע כמה, כמה טובה כוונתם אני, אני uh, במידה ואני יכול להזדה, להזדהות עם מישהו אני מזדהה עם הרבה מאוד ממה שהם רוצים לעשות, שאתם רוצים לעשות אני לא מהמאמינים שאפשר להישאר על, uh, על אדמה שצריכה להיות מקומם של הפלסטינים ולחיות ככה בשלום, לחזות חזון השלום אני לא מהמאמינים אני uh, אני רואה לפניי תמיד את uh, את נתן הנביא במשל כבשת הרש כשאני חושב על ה-22 אחוז של ארץ ישראל שנשאר להם ואיך אנחנו אוכלים אותו כל יום אני, אני, קצת, אני קצת באבל על העניין הזה ואני כן אני לא כזה שרואה יד אלוהים בהיסטוריה היהודית, שהוא, שאלוהים מן השמיים גזר את זה ועשה את זה, אבל אני כן אדם כזה שמוצא ש, שצריך לחפש אלוהות בכל מצב שכוחי. אז אם יש, אם יש משהו אלוהי שקרה פה, שהביא לידי הקמת המדינה או שיבת ציון, אני חושב שהוא היה כדי לאתגר, כדי לבחון כדי לראות טוב, יש לנו, יש לכם, יש לכם מסורת יפה מאוד, יש לכם אתיקה טובה מאוד. בואו נראה, בואו נראה מה יהיה אם יהיה לכם שלטון גם על האחרים. איך תחיו? מה תעשו, מה, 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 מה תעשו עם, מה עם המסורת הזה, היפה הזאת שלכם? Uh, אני חושב שאנחנו לא, לא, אנחנו, אני באמת כולל את עצמי כי אני חושב שיהדות אמריקה, יהדות התפוצות אשמה מאוד מאוד בצד, ה, בצד העליוני והגזעני שנפתח פה כלפי הזולת. אני חושב שאלה ערכים, אלה, אלה דעות קטומות שהעבירו, שהעבירו מהעבר היהודי ומהסבל היהודי ומן העליונות היהודית המסוימת שהייתה, שהייתה גם בגולה אני יודע שסבתא שלי אה, התנהגה פחות או יותר לאנשים שחורים בארצות הברית כמו, ש, כמו שלמדה לדנא כלפי האיכרים במזרח אירופה אני מבין את זה אה, ואני מבין שהדבר הזה הוא עבר גם לכאן גם למישור היהודי ערבי, אני יודע את זה אה? אבל אני חושב שאנחנו, כשאני מדבר על הכישלון, אני מדבר על הכישלון שלנו, לא שלכם חלילה. אני לא מפריד את עצמי מזה. אני חושב שאנחנו, אנחנו מאוד מאוד אחראים, כי עודדנו, עודדנו מהלכים שהיינו צריכים לעמוד נגדם. אני רואה את זה ככישלון המנהיגות של העם היהודי בדור שלי. אני חושב שלא עמדנו מספיק, לא צעקנו מספיק, לא, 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 לא עשינו את מה שהיה מוטל עלינו. ואני לא יודע לאן אנחנו הולכים עכשיו אבל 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 אני מרגיש כישלון גדול שאני שאני לוקח אחריות בחלקה אני בדרך כלל לא חושב בצורות דיאלקטיות אני לא מרקסיסט ולא הגליאני ואני חלק מ... מקוראי הספרות על הקבלה והחסידות שמתנגד להכרעות הגדולות של גרשם שולם שהכל התפתח בצורה דיאלקטית אבל כשמדברים על חזון ציוני חלוני, חילוני דת אזרחית חדשה ו ו עבר עליו גל של חמישים שנה ואז דת חדשה של, של יהודי חדש חדש שמתנחל עם הרובה ביד אחת והגמרה ביד השנייה וגם על זה עבר עבור חמישים שנה ועבר הגל ועכשיו אנחנו צריכים מה אם היית ופתאום פתאום עולה דיאלקטיקה כן פתאום, פתאום עולה דיאלקטיקה האם, האם יהיה איזשהו שילוב של, של החזון הציוני החילוני עם כל הדגש על, על הצדק ובניית חברה חדשה וגם הצד של החיפוש הרוחני שהביאו, שבאה, שצמחה עם הגל השני הזה. אני לא יודע שהזמן איתנו. אני לא מאמין באמת שיש לנו הרבה מאוד זמן לחשוב על המהלך הזה אבל אני כן רואה בביקור הזה, אני רוצה לומר, אני כן רואה בביקור הזה הרחבת גבולות, הפלת חומות בין מגזרים שונים בחברה הישראלית במידה שמאוד משמחת את הלב, קבלת הספר שלי או מה שיש לי להגיד בחוגים, בחוגים דתיים פתוחים Uh, הייתי, היינו גם בניגון הלב בקיבוץ גבת עם, עם אנשי קיבוץ חילוניים מאוד מעוניינים ב, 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 בחיפוש, בחיפוש רוחני ובשאלות רוחניות ו, וראיתי שילוב, של, שילוב של, uh, של חיפוש משני הצדדים שלא ראיתי קודם. כשיצא ספרי uh, uh, בקשו פניי בארץ בתרגום עברי לפני למעלה מעשר שנים ראיתי שהישראלים אינם יודעים בדיוק, מה לעשות עם הספר הזה מה הוא דתי או לא דתי הוא רפורמי או לא רפורמי בדיוק למה מדבר על חסידות אם הוא לא דתי כך שהקטגוריות היו, היו קשות מאוד ואני רואה, מין, רואה פה מין מידה של פתיחות אני חושב שהרבה מזה נגרם על ידי הביקורים בהודו ועל, ועל הפתיחות לעולם הגדול על כגלובליזציה מגיעה אפילו לפינה הזאת שבעולם Uh, ואני חושב שזה פותח אפשרויות חדשות גם הן מאתגרו, מאתגרות אבל אני חושב שבסוף יכול לצאת ממשהו טוב אבל, אבל השאלה היא שאלה של הזמן ושל האחריות ושמה יעשו כוחות uh, לאומיים ובינלאומיים שהם הרבה מעל ומעבר לאנשים הטובים שיושבים בחדרים כאלו ואם ישאירו לנו מקום אה, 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 זה, רק, זה רק בידי שמיים. תודה. תודה רבה על הדברים. אני הייתי עכשיו מקווה שהיינו יכולים לחביר מחדש את שני הדוברים הקודמים ולברר את הקשר בין ההיבטים התיאולוגיים <מח> ובין ההיבטים הפוליטיים ולשאול את עצמנו באמת לאיזה משני המודלים העקרוניים ששמענו פה, המודל שמדגיש את התיאולוגיה והמודל שמנסה להבחין בין, שניהם קיימים בתוך הספר שלך, הדברים יותר מקרבים, באיזה מידה כינוס החירום שעליו דיברה מלילה בדבריה מקודם, ראוי לדון בו גם בלגבי השאלות הפוליטיות, איזה מודל של דו-קיום מתפתח מתוך התיאולוגיה הזאתי. ובכן, שאלות רבות, השעה מאוחרת, אנחנו נעצור כאן. תרשו לי לפני הכל להודות לכמה אנשים שבלעדיהם הערב הזה לא היה קיים, לשותפתי דפנה שרייבר, מנהלת תחום תרבות וזרות יהודית, לשותפתנו שירה קרגילה, לשולמות לרון ואייל עפרון האחראים על האירועים ולתמר עבדי שגורמת לכך שנוכל לשוב ולהסתכל על הדברים האלה גם ביוטיוב בתוך זמן קצר. אני בטוח שהספר הזה עוד יעורר הדים אנחנו רק מתחילים פה את הדיון אני מודה לך מאוד, פרופסור גרין. אשמח לחזור. ואנחנו... <laughs> לא תהיה לך ברירה. <laughs> אני מודה <laughs> לרבנית עדסה פרומן, לפרופסור <laughs> אישר יורו זנקבי, <laughs> ליגאל ארמלין המתרגם. <laughs> <laughs> ערב טוב.